יצאו חמות מהתנור, פוקאצ'ות צירות, במלית של פלפלים, עגבניות, גבינות, זיתי קלמטה, שמן זית. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין מאפים טעימים, מבצק קל ונוח לעבודה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. אני ליהי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו, נסו ותהנו, בתיאבון. שלום לכולם, ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות. אני ליהי קרביץ, והיום אני רוצה להכין ככה מאפה של בצק. בפנים אני אשים כל מיני ירקות, כמו פלפלים, אפשר בטטות, אפשר חצילים עם גבינות, מה שרוצים ככה לערבב ביחד, ותהיה לנו ככה מנה טעימה, פינוק לכל המשפחה. אז מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי, זה בחינם, תלחצו גם על תמונת הפעמון, ותקבלו בכל יום מתכון. אז קדימה, חבר'ה, לעבודה. אז יש לי כאן קערה גדולה, ללישה, אפשר גם במיקסר, אני לא רוצה ככה ללכלך כלים, לא בא לי. אז בינתיים אני מכינה כאן. ואני רוצה לשקול את הדברים בערך, יש לי כאן משקל קטן, גודל של כף יד, תמיד זמין, תמיד טוב. אז ניפיתי קילו אחד של קמח לבן, זה שקית אחת של קמח לבן, קילו אחד, מומלץ לנפות, אתם לא מבינים כמה כאלה קטנים, חיים, זזים היו שם, אז הקמח מנופה ונקי. אז ככה אני בטוחה שלא אוכלים כאן דברים שלא צריך להיות. אז המשקל שלי כאן, אני אמדוד קילו. מי שרוצה חצי קילו, אז שיכין חצי כמות. אוקיי? אז המשקל. אז זה בסדר, זה בערך אז קילו. אז יצא כמעט קילו, כי היה את הלכלוך שזרקתי. אוקיי? עכשיו אני אוסיף גם שמן, לפני זה אני מוסיפה סוכר, יש לי כאן סוכר לבן, אני אוסיף כף של סוכר כאן בצד ועוד חצי, כף וחצי של סוכר, אפשר כף, כף וחצי. עוד אני שמה שמרים, שמרים יבשים ככף אחת, גם אני אשים אותה בצד השני, כף שטוחה, זה בערך 10 גרם, אני שמה בצד השני כאן, ואני אחסה עם הקמח, אני לא רוצה שהסוכר או המלח יבואו במגע עם השמרים, סוכר זה יותר ידידותי, מלח זה פחות בהרבה. ועוד אני מוסיפה מלח. שתי כפיות, אני אשים בצד השני. ואני מכסה את המלח עם הקמח רחוק מהשמרים, השמרים כאן. אוקיי, ראיתם איזה פשוט? עכשיו שמן. אז כמובן אני אשים שמן זית. מאפסים. ואני שמה שמן זית. בערך שליש של כוס. זה יוצא לי 50 גרם. טיפה יותר משליש. 50-53 גרם. שנייה, אני אפס. 53 גרם. אוקיי? עכשיו, מי שירצה לקנות כזה משקל, אני אשים לכם קישור יש אתר. זה ממש במחיר זול, אז אפשר לרכוש שם. אז אני אשים לכם בתגובות. אוקיי? עכשיו אני שמה את השמן איפה שהסוכר. ואני אתחיל ללוש. ויש לי כאן מים פושרים. אז אם אתם שואלים אותי כמה מים להוסיף, אין לי מושג, אני שמה ומוסיפה תוך כדי, עד שמתקבל לי בצק רך ונוח לעבודה. אז זה לפי הצורך, לפעמים הקמח הוא יותר ככה לח, אז צריך פחות מים, לפעמים הקמח יותר יבש,
אז צריך יותר מים. יש לי כאן בערך שתי כוסות בערך שמתי, אז לפי הצורך. במקרה והוספתם יותר מדי מים, תוסיפו עוד קמח. וההפך, כשחסר קמח, חסר הנוזלים, אז לא סיף. פה טיפה. בערך איזה שלוש כוסות עכשיו שמתי. מים פושרים, לא לשים מים רותחים, אחרת אתם תגרמו לשמרים לא לתפוח. אז ככה אני מערבבת לי, תראו כבר, ראיתם? צ'יק צ'אק, לא צריך ללכלך. מיקסר, בצק רך. זהו, אני ככה אתן לו בערך 3-5 דקות, ככה ערבוב. אפשר להוריד את זה על שולחן העבודה וללוש, יהיה לכם יותר קל. אז תמשיכו כך עד שהבצק חלק וככה יפה. אז כפי שאתם רואים, תראו, אחרי כמה דקות, 3-4-5 דקות, הבצק, תראו, זה חלק ויפה. אז עכשיו מה שאני עושה, אז אם חסר לכם עוד קמח, שמתם יותר מדי נוזלים, תוסיפו עוד טיפה של קמח. אתם רואים? חלק, רך, ככה אני רוצה אותו. אפשר טיפה יותר קשה, אז זה לשיקולכם. טיפה של שמן זית. אני קצת שמה, שהוא לא יתייבש לי. ניילון נצמד או מגבת, מה שיש לכם, לחסות. עדיף ניילון נצמד. ולהטפיח אותו. כמה להטפיח אותו? שואלים אותי כמה זמן. אז עד שהבצק שלנו מכפיל את נפחו, עד שהוא גובע, לפחות עד לכאן. אז לא תלוי בי ולא תלוי חוץ מהזמן ומהטמפרטורה שיש לכם בחדר. אם יש מזגנים, כמובן זה יתפח יותר לאט. יש פה מים פושרים שאמורים לתת לזה יותר תאוצה. אז כמה זמן שנחוץ, זה יכול להיות חצי שעה, יכול להיות 20 דקות, וגם יכול להיות גם שעה ויותר. אז לפי הצורך, כמה שהבצק שלנו זקוק לתפיחה כפולה. אז נתראה לאחר שהבצק שלנו תפח, ונמשיך בעבודה המאוד נחמדה. אז ביי ביי בינתיים. אז כך, לאחר משהו כמו שעה לקח לי, הבצק שלנו תפח. אתם רואים שהוא פשוט הכפיל את נפחו, אוקיי? עכשיו אני מורידה אותו לשולחן עבודה, אז יש לי כאן קמח. אני לא רוצה שזה ידבק לי. קמח מנופה. אז ככה אני יכולה ישר מתוך הסל, מתוך האריזה. הנה, ללא צורך בניפוי. אוקיי? אני אוריד את הקמח, את הבצק שלי בזהירות לתוך שולחן העבודה. עכשיו אני אחלק אותו לשניים. אני לא רוצה לעבוד עם כל הבצק, אלא רק עם חלק ממנו, ככה שלא יהיה לי הרבה עבודה וצפוף. אוקיי, אז חילקתי את הבצק לשניים. עכשיו אני לוקחת עוד קמח על שולחן העבודה, והבצק שחתכתי אותו ככה חילקתי לחצי, אני אחתוך אותו ל3. אם אתם רוצים יותר קטנים, אז תחתכו אותו ל4. אז לקחתי בצק אחד, לא הרבה קמח, שזה לא יחליק, וכעת אני יוצרת ככה להדק, להכניס את הכדור בפנים. אני אצור צורה של משהו דומה ללחם כזה שפיצי. נכניס. בצורה הזו אפשר יותר ארוך, שיהיה לנו יותר דק.
אז אם הבצק שלכם פתאום מתכווץ, חוזר וזה לא נעים, אז תיתנו לזה ככה מנוחה של דקה שתיים, ואז הגלוטן משתחרר, ואתם יכולים שוב פעם ככה לעבוד אותו. אוקיי? אז זו הצורה שאני רוצה בערך. אני לוקחת תבנית, מה שיש לכם בבית, טיפה של שמן זית בתחתית, שיהיה לנו טעים וקריספי. אני מורחת, ככה שיהיה לנו אחיד, ואני שמה את הבצק שלי כאן, במרחק אחד מהשני, אוקיי? ואני מכינה עוד אחד בצורה הזו, אותה צורה שהכנתי קודם, טיפה קמח שלא ידבק לנו. אוקיי? שפיצים, לא חייבים, אבל תכינו איך שאתם רוצים. אני אקח שמה, ומיד נמשיך. למילית של גבינות וירקות, אז כך, יש לי כאן בצל אחד ככה גדול, פלפל אחד אדום, עגבניה, אפשר גם חצילים, אפשר בטטה, בטטה לחתוך לקטן, חצילים צריך ככה או לתגן אותם, או פשוט ככה לשים בתנור עם שמן זית. אז את הבצלים אני חותכת קטן קטן, כי אני רוצה שזה יספיק לאפות לי ביחד עם הבצק באותו זמן. אז קטן קטן קטן, אוקיי? את הפלפלים גם אני אחתוך גם לקוביות או לרצועות דקות, מה שאתם מחליטים. או לקוביות כמובן, תחליטו איך שבא לכם, אוקיי? גם את העגבניות אפשר לקוביות קטנות, אוקיי? ככה תמשיכו עם מבחר הירקות שאתם רוצים להכין ונמשיך. אז שמתי את כל הירקות באיזה סיר, קלחת, מה שיש לכם. אני שמה מעט של פלפל שחור, אפשר מעט שום מי שרוצה, לא חייבים, מעט של מלח, אבל אני פשוט אשים גבינה צפתית וגם גבינה מלוחה, אז תתחשבו עם המליחות. עוד אני אוסיף זיתי קלמטה, ככה ניקיתי אותם. תשימו כמה שאתם רוצים, יש לי גם צפתית, אני שמה חתיכה קטנה. אפשר גם גבינה צהובה קרועה לככה חלקים. עוד אני אוסיף גבינה בולגרית מעט, 2-3 כפות, עוד טיפה. אני אוסיף גם גבינה צהובה או מגורדת או מה שיש לכם, ככה לקרוע ולשים בערך איזה 30 גרם או לפי הצורך. צורה זו, עוד אני אוסיף שמן זית כף 2 בערך, את הכל אני מערבבת היטב. סיימתי לערבב את הכל, עכשיו יש לי את הבצק, אני פשוט חורצת ככה שאני אוכל למלא את המלית הטעימה הזו, גם את השני. אתם יכולים להכין יותר קטנים, יותר גדולים, מה שאתם רוצים. לפני זה
אני אקח ביצה. מקשקשת ביצה, ואני אמרח מסביב, שיהיה לי אחר כך יותר קל. גם כאן. אפשר לפזר מעט של סומסום מסביב. שיהיה לנו טעים. גם כאן. אוקיי. בינתיים אתם פותחים תנור ל-190 מעלות. אנחנו נאפה את זה בין ככה רבע שעה ל-20 דקות לפי הצורך. אוקיי? לפני זה זה צריך לתפוח. הבצק קצת תפח לי כאן, אז אין עוד הרבה זמן ככה להתפיח. אני אצטרך קצת זמן התפחה, עוד איזה נראה לי 5 דקות של התפחה. המליץ מספיקה לכ-5 יחידות בערך, תלוי כמה אתם ממלאים, אז לשיקולכם. אוקיי, אם נשאר לכם עוד בצק, אתם יכולים להכין ממנו ככה כמו לחם, בלי המליט. אוקיי, עכשיו מלמעלה אני יכולה לבזוק מעט שמן זית. מעט. שיהיה לנו קריספי וטעים. עוד אני יכולה ככה לפזר גבינה צהובה מגורדת, או פשוט פרמזן. יש לי כאן פרמזנו, אני יכולה לגרד מעל, וזהו. אז קדימה לתנור, יהיה לנו טעים, מאפים ממולים כמו פוקאצ'ות, ככה עם ירקות בסגנון ים תיכוני. תראו איזה יופי. אז נחכה שזה יצא ככה מהתנור ויהיה טעים ימי ימי.